ארונך אלוהים, צמאה נפש אל אלוהים, לב חי, מתי אבו, ויראי בני אלוהים, אתה לדמעתי לרם יומם ולילה, באמור אלי כל היום יהיה אלוהיך, אל אזכירה ואשבחה עלי נפשי, כי עבור בשק דתים, עד בית אלוהים, בכל הנביא תודה מון חוגג, מצועי נפשי, ותם ידיי, בואי לאלוהים כעוד עודנו, שעוד פנה, אלוהי עלי נפשי תשתוכח, על כן, אזכורך מארץ ירדן, והרמונים מהר מצהר, תאום אל תאום קורא לכל צנוריך, כל דבריך וגליך לעבר, יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שלו עימי, תבלל אל חיי, אומרה ליל זרעי, למה שגרתני, למה חודר אליך ולעצויים, ברצע ועצמותיי, הרבו נצורי, ואומרה מלאי כל היום האלוהיך, מצועי נפשי ומתאים מעלי. אוי לאלוהים כעוד עודנו, שעוד פניי ואלוהי. שומתני אלוהים ולבריבי, מגוילו חסיד, משמרו עבלתם פליטיני, כי אתה אלוהים עוזי למזלתני, למה קודית לך, בלחץ אוהב, שילחו לך מתירם מהנחוני, הביאו לנו חופשיך ומשכנותיך, ואהבו נשמח אלוהים, אלה צמחת גילי, ואותך בכנרו נרם אלוהים, אלוהי, מה תשוחחי נפשי, ומתאימי עלי, רוחי לנפיות ודינו, ישעות פניי, ואלוהי. לא בנושאי המזמור לדוד, יענך אדוני ויוצרה, תגיד לך שם אלוהי יעקב, שעדך מקודש, מסיון שעדיקה, שפוק מנחותיך, תורל עצך את השני סילה, יצא לך אתם בביך, פרס עצך עם אלמי, שלא נדע משמעתיך, שלא הובשי מלוהי מנו לבגול, עם אלמי אדוני, כול בשאלותיך, עתה ידעתי, יושי אדוני משיעו, יני ושמי חודשו בגבולות אישה ימינו, אלמי ברך בלמי וסוסים, ואנחנו משימה בו אלוהינו נזכיר, אם מפרעו ינבנו, אנחנו חברו את עודת, אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קורינו לדוד מזמור. אדוני עזום רוע, תמינו מילה, כי רוע ימי מסלע, ואנחנו שומע, מיד יפה אדוני, ומי יגום במקום פוצ'וני חיכאי, ובלבב, השיר לא נסת השם נשי, ונשבע לי לרמה, סבי רחם את אדוני, ודחם אל אישו, זה דור תושב, בבקשי בניך היה חוצי לשדה או שערים, אשיכם, ונסו תפי עולם, ירו מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד, על מי זורים יצור אדוני בו מלחמה, תהיו שערים, אשיכם, וזו בתי עולם, ירו מלך הכבוד, יוסי, מלך הכבוד, אדוני צבאות, אומר הכבוד צלע. תבינו את מזמור שיר. ומפריע בלרינות מזמור שיר אלוהים. יחוננו ומלאכינו, יאיר חבר ביתנו שילה. לדעת ולחכיך, בכל גונים ישועתיך, ודוחם בים אלוהים. יודוחם מכולם, צמיחו ורננו לאומים. כי שישפוט עמים מישור, ולאומי ברכם חמחילה. יודוחם מים אלוהים, יודוחם מים כולם, ירח את נאי כולם, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים, ויריחו אותו כולם פני ארץ, הללויה. מודי אדוני בכל לבב, בסוד ישרים ועידן, גדולים מעשי אדוני, פירושים לכל עם פסיהם,
הוד והדר בנו בשדחת עומדת נעת זכר עשה לנפלי אותה וחנון ורחום אדוני טרף נתן לריאוית כל עולם בריתוך ומעשהו יגיד לעמו לתת להם נעלת גויים מעשי ידעו אם איתו משפט אם אני פוצית פודעו סמוכים לעד לעולם עשויים באמת וישר עדות שלה לעמו ציווה לעולם בריתו קדוש ודורה שמו רשת חוכמה יראת אדוני שכל טוב לכל עושים תלתו עומדת נוע תנוע סקשת קור ויתנו דדה כמינו נע וחמד על יבשה ונפלה לאותו זבחון והיה ביום ההוא יפקוד אדוני על זבחם מרו במרו ועל מלכי האדמה על האדמה המסריח מזמור הנביא בבואי לאונתן הנביא כאשר בי ושבע ונני אלוהים כחסדיך כי רובר חמיך מחפי שעי הבקה בסיני מעבוני ומחטאתי תהריני כפי שהי אני אדע וחטאתי נרצמית וחלבת דיחתתי והרמיני חסיתי מה תסתך בדובריך תסכי בשופטיך הן בעבון חוללתי ובחיתם מצלימי הנה מתחבטה בטוחות ובצאת ומחובת ודעיני תחתיני בזוב ויתר תחביסין משל רבין תשמיעני ססון ושמחה תרין לעצמות דקיתה אסיר בניך מחטאי וכל עמונותי מחי לבטהור בירה לי אלוהים ורוח נכון עדיש בחרבי אל תשליחיני מלפניך ורוח קודשי חלטך ממני השיבה לי ססון נשעיך ורוח נדיבה תסמיכיני אלם מדי פושעים דרכיך, וחטאים אליך ישובו, הצלים את דמים, אלוהים. אלוהי תשועתי, פירני שול שחתיך, אדוני סיבתי תפתח, ופי יגיד לצליך כי, לא תחפוץ אצבח ותנה, אולי לא תרסי, זיו אלוהים, רוח נשברה. לב נשבר ונתקי, אלוהים לא תפסי, ותתבע בסונך את ציון, תבניחו את ירושלים אז. תחוץ בחסדך ועולה וחליל, אז יעלו על מזבחך פרים. Oh,
القائم قديم بفاسون أشلح جيدي عزيم من هصون صغور لبابان تحت النعوشات أبي زهاب بنايق ميرا حوق يا بيو عن قبام أبدا ضحك زاي ويلون الحاكي تهولتا روح الحافيس رشاع عدني لوتي صديق ونشاع تشوي تلبشي بردي شاع من سيدة طابي روحي ديني يتدوت نفسي ما تدونني تتكرر جامعة يخلوني بني اسميني لكن يوم كيلوتيخ نددتي أني كيسي كونو ديني تحزبتي اسميني دوب يشانا بيبس الحاموري كنشك حاباتي شيت نوري עצוב לך בולות, כולם נשברים ואין בהם מהם אבות ביטנים נכין את צדיק הבן, עקיב נפילתי ומילי הוא שבחו מרוב אהבתי לא נכנסתי בביתי מיום גילותי I'm here with you.
שלישים בבניין הפריון. השכנים עולים לצדדים, בנרצה שורים מראש המדה, בעין תשורך מראשית השנה. רצון מזבחי ראשי תרבים אבינות בראשי הולך שמעתי מחמד עיני אישל מנשיקות והוא ישקני ובמנחש כי תחפכני ירי אבינות אישים ובעיית דגים ראי לך חשקי מדקי רבים שמתקין כבודי לך אבק וחולמים ביחלי שישחה נגד כל העמים Oh.
המוחים, ולמיתות, היו עלי יותר משומשה, ותמוך מדבר ובית גדול היה, מוכר שיעור עובדים של חבר, וזכני ביתה בשמשה, ותעזרה בידה, הכנעה יש לי זנו בארץ, לו היו אישים כברדי פודד, תפושים אותם, ומשפים אותם, ומניחים אותם תחרשיהם, וכסים את עצמם, ירחיל אלי אחד מהם, יוסי ויוליך, לא מסבא, הוליך תחת הבירה, ונראות, דורכין מכאן ומכאן, עד שהוא מגיע לבית הטבילה, דולה את השם, שכבוד וזיהה יכבודו, מסעונה עוד, יודיע שיש שם אדם, פתוח, יודיע שיש שם אדם, ירד קבלה על הספר, תחמם כזם מדולה, באו ישב לו אצלך, וכוונים עד שישר נפתחים ואוזים הולך לו, מי שהוא לא סליטו מנת המסביע, משכים את הטבילה שלו, יבו המימוני, וכי ביסו שעה מימוני בא, לא כל התפארות, פעמים שהוא בא מפת הגבר, הוא שם אוכלו מלפי אדם ומלי אחריו, המימוני בא ודבחה להם, הם פתחים לו, אמר להם, מי שטבע לי אבו יפיס, הפיסו זכה ושזכה, נתן את מבטיח, ופתח את הפשפי של חסב זכה ואוכל, לעזרה, נכנסו אחריו, שיבחו אבו כל שלו בידם, ונחילה כל שחיתות, אין לו הולכים ונחסת הדרך המזרח, ולא הוכסה הולכים, בהכסת הדרך המערב, היו חותכים ומתוכים עד שמגיעים לנכון בתחות שיחה ביתן, הגיעו אלו ואלו, אמרו שלום, הכל שלום, תעמיד ראש שיחה ביתן, זאת חיה ביתן, ושזכה את רבות המזביע, רבות המזביע, הם אומרים לו, היזהר, שמתגע בכלי, עד שתחדש ידי חבר לכם מרקיות, ואני המחתה, ניתולה במחסוע, מן הכביש המלמעה למזביע, ממערבו של כבש, אל אדם נכנס עמו, ונר בידו, להמהלך במערה המערכה, לו היו רואים אותו ולשמע את קולו, עד ששמע קולה את שעשה מחתן מוכני לכיור, ואין אומרים, הם אומרים, הגיע עת, ותשיית המלחלה מן הכיור, נסן מצד הכסף, ויעלה ראשו מצביח, ונרת את המגחלים, אילך ואילך ואילך, ויחתה מן המלכולות, הפיל מאוד וירד, הגיע לרצפה, הפך פניו לסבון, והלך למזרחו של כיבש, כסלמות, סבר את הגחלים על גבי הרצפה, רחוק מן הכיבש של יושב פחים, מקום שנותנים שם, מורתהו, ודישו מזבחה פירימין, והמנורה. וחלילה בן החשה אומר, כך אל תרחו לכל ישראל לבחר, לביניהם תורה מזרור שמים, אז נרחה וישימה שטחו, יחדיש תורה ויד דין.